אתה מוסיף את עצמך כאחד הגורמים לדבר. נכון, יכול להיות שלא, אתה צודק, יכול להיות שלא. יכול להיות שלא. עכשיו נגיד יורד גשם, דוגמה. נגיד שיורד גשם, כן. עכשיו, ברמת העיקרון, ברמת הפוטנציאל, טיפות הגשם יכולות להיות בכל מקום. נכון. כאשר הגשם יורד, בעצם ברמת המימוש של הפוטנציאל, כל פעם יש אופציה אחרת. נכון? אוקיי, יש זה אתה מבין, זה אתה מבין, רגע, זה אתה מבין איך... אני שואל שאלה. אם עכשיו יורד גשם, וזה חשוב, חשוב שתנסה להבין למה הוא שואל על זה ולא שואל על הגשם. כי גם הניסוח של השאלה שלך, של איך שאתה שואל את השאלה, הוא עושה את זה שונה קצת מאיך יורד גשם. לא בדיוק כמו שיורד גשם, תסתכל. נגיד שעכשיו יורד גשם. האם אתה אומר, אני לא מבין איך עובד גשם, לא מבין איך עובד גשם? איך עובד מנגנון ההסתרה? אתה חווה באמת את אותו שאלה כלפי ירידת גשם כמו כלפי שאתה מחליט משהו? אתה יודע כמה ששאלתי. לא כאן יחסים. למה לא? לכאורה, זה אותו דבר. כי אני מייחס יותר חשיבות. אתם ראיתם, כי מנגנון ההסתרה הזה, בעיקרון, אנחנו גם סתם יורד גשם, איך הגשם יורד? איך העלים עפים, איך הם זזים את הרצה? אבל זאת אותה שאלה, עכשיו יש לי שאמרת לי את זה. כן, אבל אתה באמת מרגיש... למה? אבל השאלה שלי, האם עכשיו אחרי שהבנת את זה, כשאתה רואה עלה, זז ברוח, אתה באמת חווה את אותו שאלה של איך עובד מנגנון ההסתרה? או ש... בסדר, נו, זז. אפשר עברה, מה זה הסתרה? מה מסתיר? כל שינוי זה הסתרה. הסתרה של המצב הקודם, גילוי של המצב החדש. מה הוא שאל מלכתחילה? הוא שאל במוח שלו איך עובד מנגנון ההסתרה, איך עובד המצב שבו הוא בעצם כדי לקבל החלטה הוא צריך להסתיר את היתרונות של צד אחד ולראות את החסרונות שלו ואת ההפך וההפך שלו. זה מבוסס על הנחת יסוד שהם שווים. גם אם הם לא שווים, גם אם הם לא שווים. אולי זאת האמת, אולי אין תוסטר. אבל תקשיב, אבל תסתכל. קודם כל, כבר קודם דיברת על זה, אם היית שומע. אבל בוא נניח שאין פה הסתרה, אז למה הוא מחליט לשנות דברים? אם אין הסתרה, אם באמת זאת האמת, שבאמת יש אחד יותר יתרונות מהשני, אז איך יכול להיות שפתאום בא לך לעשות את אותו דבר הפוך? אבל רגע, אבל החלטנו שזה יותר טוב. בגלל היתרונות, מה זאת אומרת? לא, אבל תקשיב. נגיד שיש לך שני דברים, שאתה אומר, אני רוצה את זה. ואז פתאום אתה אומר, לא, אני רוצה את השני. למחרת. איך יכול להיות? אבל אם באמת באופן אובייקטיבי, יש פה יותר יתרונות, אז איך למחרת חשבת שיש יותר יתרונות בהפך שלו? יש כמה אפשרויות. מה? יש כמה אפשרויות. מה האפשרויות? אחד שזה השתנה. בית ש... מה השתנה? מידע חדש על הדברים. תמיד יש לך מידע חדש. אתה בתחושה שלך שאתה מחליף את דעתך, זה בגלל שיש לך מידע חדש, או פשוט בגלל שאתה פתאום רואה יותר יתרונות פה וחסרונות, אתה פתאום תורה הפוך. זה אפשר לחזק עם מידע, אתה רואה יותר יתרונות, אתה זה, אתה פתאום כן, אבל... שואה נתונים אחרים. כן, אבל מה גרם לזה שפתאום תראה את היתרונות שפה ולא את החסרונות? אבל אתמול גם ידעת את זה, אותו דבר. אתה יכול שאתה רואה את החסרונות של אתמול, אבל היום אתה... יש לך מידע חדש, שקללת איזה משהו, ויש לך משהו לא חשבת עליו אתמול. אם היה לך את הידע הזה, אתמול אז היית בכל אותו דבר אתמול. זה סברה, אני לא אומר... אני פשוט מרגיש ש... זה יכול להיות שזה כמו העלים? מה שאני שואל זה למה הוא שואל איך עובד מנגנון ההסתרה, והוא לא... כלומר, הוא מניח את זה כנתון שזה שואל... אז בוא נמצא להבין, מה הוא מבין? אז מה אתה מבין? לגבי מה? אז מה אתה שואל? אני שואל, אני לא מבין... הוא אומר, למה אתה קורא לזה הסתרה? אתה לא בשום שלב, אתה לא מסתיר שום דבר. כאשר אתה מקבל החלטה שאתה רוצה משהו, אתה לא משקר פה כלום ולא עושה פה שום מניפולציה. באמת, באופן יחסי, באותו רגע, באותו דבר, יש יותר יתרונות וחסרונות. זה לא יכול להיות. מה? זה לא יכול להיות. שנייה, אוקיי. הוא אומר שזה לא יכול להיות. אני אגיד לך למה, לא, שכלי. כן, למה? אני אגיד למה, כי יש שיש לך חסרונות, ביחס לאופי של זה, יש לזה גם יתרונות. מה? חסרונות ויתרונות זה באופן יחסי. נכון. ביחס לאופי של הדבר, יש לזה חסרונות. לא הבנתי. יש משהו, יש יתרונות, ביחס לאופי שלו, יש את החסרונות. לא הבנתי אותך. תגיד שעכשיו אתה רוצה לשתות. כן.
זה אומר שאתה חושב שיש יותר יתרונות בלשתות. ומה היה? ביחס לרצון שלי לשתות. נכון. אבל ביחס לזה שאני לא רוצה לשתות, זה חסרון. אבל מה אתה יותר רוצה לשתות? כרגע, זה מה שאני רוצה. נכון, ולכן כרגע אתה הולך לשתות. אוקיי. אבל לא הסתרת פה כלום. כן. למה אני כן? אני אגיד לך מה הסתרתי. את הרצון שלי. למה אני רוצה? למה אני מעדיף? כשאתה אומר, הסתרתי את הרצון שלי, אתה בעצם רוצה מנקודת הנחה שאתה מסתיר את הרצון שלך. לא, אולי אני לא מסתיר. אולי אני... אולי באמת באותו רגע, יש לך רק את הרצון הזה? תראה, אני זה בעצם, אני מרגיש שאני זה בעצם הרצון שלי. אני רוצה משהו. משהו ספציפי, בכל פעם משהו אחר. כן, רוצה משהו, כל פעם רוצה משהו אחר, משהו. כאילו אתה כולך אתה נשאר, סופי, איך, כאילו, מה אני מסתיר בשביל אתה לא מסתיר כלום בכל רגע אתה רוצה יותר משהו אחר, לא הסתרת כלום מה אני בעצם אומר לך? ובעצם הוא מנסה להגיד אם הכל אחד יש שתיים אני אומר לא נכון, לא הכל אחד זה לא שבאמת הכל אחד ועד השאלה איך מאחד נהיה שתיים כי תראו, אם הוא יצליח להוכיח שהוא, תראו, סבלו טוב טוב, אם הוא יצליח להוכיח לעצמו שבכל רגע הוא רוצה את הכל באופן שווה, ובו זמנית הוא לא רוצה את הכל באופן שווה, אז באמת השאלה איך זה קורה. עכשיו, ברגע נתון, אתה רואה שאתה רוצה משהו יותר ומשהו אחר. נכון. אבל האם באותו רגע נתון אתה גם רואה במו עיניך באותו עוצמת חווה שאתה רוצה שני הדברים באותו מידה? כי אם כן, אז יש פה באמת את השאלה, איך מתבצעת ההסתרה? נכון. אבל האם באמת אתה במו עיניך רואה שזה אותו שאתה באותו רגע? באותו רגע לא. לא באותו רגע. כרגע כשאתה שואל אותי, עוד פעם. באותו רגע אני מרגיש את הרגע. בוא תנסה להבין, תקשיב. השאלה שלך, אם היית שואל אותה באמת, היא בכלל הייתה תשובה. אני מרגיש לך, אני חושב. הוא שאל, מה? יורבה. השאלה שהוא שאל, אם הוא מבין מה הוא שאל, והיה באמת שואל את השאלה הזאת, אז זה בכלל התשובה. והתשובה לכל השאלות. כי דבר מפוחו זה אחד, אז אין שום שאלה, הנה יש לך, אתה במו חווה את חרחו, ודבר מפוחו בו זמנית חווה שם אחד. אז ברור, הוא שאל שאלה כזאת, הוא אמר, אם ברגע נתון אני חווה שווה, אז איך מתוך השווה אני מחליט? אז זה מה שהוא שאל. עכשיו, אני טוען שאת השאלה הזאת הוא שאל מתוך שכל חלקי ולא מתוך חוויה מלאה. למה? כי אם הוא באמת היה בלב שלם, בהבנה שלמה, חווה שהוא רוצה את אותו דבר, ובו זמנית הוא מבין לחווה שהוא רוצה אחד מהדברים, אז בעצם זה אומר שהוא מבין שני דברים הפוכים בו זמנית, ואז במילה כבר קיבלת את התשובה, כיוונת ששני דברים הפוכים זה אותו דבר. עכשיו, מה שקורה, שאתה כרגע שואל את השאלה הזאת במקום אחר קצת. כי מה שאני כאילו מנסה להגיד לך, זה לא נכון, זה לא נוצר יש מעין. יש מעין זה הפתרון. תגיד יש מעין זה אותו דבר, זה הפתרון. עכשיו, אני כאילו מנסה להגיד לך, אני כאילו מנסה למשוך אותך למקום של הנפרדות היא קדומה. העולם קדמון. אתה אומר מתוך אחד נהיה שתיים, אז איך מתוך אחד נהיה שתיים? אני אומר לך, לא נכון. ולכתחילה בבסיס, תמיד יש משהו שאתה רוצה יותר משהו אחר. תמיד אתה כמה, מה שאני... אתה אומר שאני אמרתי שמתחדש בעצם. אתה אמרת, איך אני כופה, או איך אני משכנע או משהו כזה. כאילו שאתה, כאילו אתה, בזה שנחה סמויה, שאומרת שיש איזה מקום שבו אתה באמת חווה שהם שווים, אתה צריך לנטרל אותו. כן, כן. לכן, כשאתה שאלת איך אני מגלה את הרצון, אמרת לך איך הוא מתגלה, כי לא בכלל שאתה מגלה אותו. כי מגלה זה כאילו באופן אקטיבי שיש לי משהו התנגדות. כאילו יש איזה אחד שאני צריך ללחם בו להביא מן השתיים. לא נכון, תמיד יש שתיים, ובכל פעם מתגלה אחד אחר. השלם הוא לא חלק מהחיים שלנו. זה בדיוק העניין, שאני זה שתיים. השלם הוא לא חלק מהחיים שלנו. אני מסביר עוד פעם. מישהו מבין מה אני מסביר לו? אני רק מוכן עם השלם, לא... זה אמרתי מהשלם, לא אכפת עם השלם. לא, מה שאתה, כאילו איך הוא תעמוד. יש פה ויכוח מהותי, יש פה עניין מהותי. יש פה עניין מהותי. אם היית משוכנע, ב-100%
בשני דברים הפוכים היית נגלל. אוקיי, זה קודם כל כעיקרון. עכשיו, מה שאתה בעצם אומר, אתה שואל שאלה שלכאורה היא תשובה. אתה אומר, אם אני מבין שאני בעצם רוצה את אותו דבר, אז איך אני משכנע את עצמי לרצות משהו יותר ממשהו? אז אני אומר שזה לא, שאת החלק הראשון של השאלה אתה עוד לא הבנת אותו. זאת אומרת, האם אתה באמת מבין ובטוח ב-100% שאתה רוצה את שני הדברים אותו דבר? אז אתה רק מאמין שאתה רוצה את הדבר. אתן לך דוגמה. עכשיו מביאים לך אש. אש, מקרבים אליך אש. אתה רוצה להכניס את האש? אתה לא רוצה, נכון? אתה מבריח את האדם האש. מה אתה בעצם חובש? אתה באותו רגע מסתכל על היתרונות שיש בלא לשים את האדם באש, ועל החסרונות שיש בלשים את האדם באש. אבל האם באותו עוצמה שאתה לא רוצה שהאדם שלך תהיה באש, האם באותו עוצמה אתה באמת חובש שמבחינתך אם זה שווה בעיניך האופציות? עובדה שכן. את הבנת מה שאלתי? אני הבנתי מה שאלתי. באותו רגע שאתה מעלה את השאלה... רגע, רגע, אני רק שאלתי אותו שאלה בכלל. מה שאלתי אותו? אני שאלתי אותו שאלה. מה שאלתי אותו? האם אתה חווה שבאותו רגע שאתה מכניס את היד באש, אתה חווה את זה שאתה... כאילו, אתה שתי הפוכים בו זמנית. לא? זה מה שהבנתי. אוקיי, אני מסביר מה שאלתי אותו עוד פעם. אני שאלתי כזה דבר. כשאתה, תקשיב רגע אחד, כשאתה נוגע באש, מבריח את האדם מהאש, אוקיי? אתה בעצם מרגיש בעוצמה מאוד חזקה את ההפרדה של הרצונות, את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. כאילו ההפרדה, הנפרדות, מאוד ברורה לך. האם באותו רגע, אני שואל שאלה, האם באותו רגע כאשר אתה ממש מרגיש את היתרונות של בלי אש, והחסרונות של האש, האם באותו רגע אתה גם מרגיש באותו עוצמה לפחות את המקום של אני בכלל כן רוצה להישרף באש ואני רק מכריח את עצמי לחשוב שיש יתרון בכמה צדדים? אבל מה אתה שאלת מלכתחילה? זה אבל מה ששאלת. זאת אומרת שלא שאלת מתוך הוויה. עכשיו מה שאני אומר, זה שאם באמת כמו שאתה לא רוצה שאת תהיה באש, בדיוק באותו מידה היית מרגיש את המקום שלא משנה לי אם היא תהיה באש או לא תהיה באש, אז זה כבר התשובה. אבל אז אין שאלה. אבל אז תואל שאלה. יפה, עכשיו נתחיל מההתחלה, אז מה אתה שואל? לא שואל. את הבנת? מה שאלת אותו? אני הבנתי. מה הבנת? אני הבנתי שברגע שהוא חווה את זה שהוא רוצה, שהוא לא רוצה לשים את היד באש, באותו הרגע האם הוא יכול לחוות בחוויה ולא בספר את זה שזה לא משנה אם הוא רוצה או לא רוצה. שהוא באמת חווה שהוא רוצה להכניס את היד לאש, בדיוק באותו עוצמה שהוא חווה שהוא לא רוצה להכניס את היד לאש, ואז מתוך זה הוא חווה ש... אז אני רגע, איך הכל להיות? אז אם אני חווה שאני רוצה ולא רוצה, אז איך אני חווה? עכשיו, זה לדוגמה, סוג של אינדיקציה, עד כמה אתה באמת חווה שאני מדבר מדבר להיפוכו. כי אם אתה חווה שאני מדבר מדבר להיפוכו, אז אפילו אש, אז כאילו ממשי שאתה לא רוצה. בוא נגיד לדוגמה, נגיד, בוא נלך על הפוזיטיבי. מה נגיד בן אדם מאוד רוצה? נגיד חמצן. נגיד שחונקים אותך, ואתה מאוד רוצה לנשום. נגיד, הראש מתחת למים, אתה מת לנשום. האם באותו רגע אתה באמת חווה שאני, אתה באמת חווה, אני רוצה להישאר מתחת למים? לא. שזה לא משנה. מה? שזה לא משנה. מה זה לא משנה? שזה לא משנה. כן, לא, שבאותו מידה אני רוצה לנשום, ואני לא רוצה לנשום, ומתוך זה עכשיו אני רוצה לנשום. אז תשאל אותי, רגע, אז אם אני חווה, לא יכול להיות שם דבר, אז מה מסתיר ממני? אבל לא יכול להיות שם אני בדבר הזה שאתה מדבר עליו. לא יכול להיות שם הפרדה. אתה חווה את זה? לא, אבל אני מבין את זה. אז למה אתה שואל את השאלה אם אתה לא חווה אותה? לא יודע. אתה הבנת מה אני אמרתי בכלל? אני הבנתי מה. מה אמרת? אתה נתת את הדוגמאות על זה שזה שווה, בעצם מה נתת, אוקיי, שווה... אתה שאלת שאלה, מה שאלת מלכתחילה? שווה מי שמעדיף. מה שאלת מלכתחילה? מה שאלת? איך עובד מנגנון ההסתרה? עכשיו, להגיד מנגנון הסתרה זה בעצם להניח שזה שווה. מה אתה צריך להסתיר? אם זה אותו דבר, אז כדי לנוע אתה צריך להסתיר את אחד מהצדדים. נכון. אבל אני אומר שזה אותו דבר. עכשיו, האם זה אותו דבר? זה אותו דבר, זה גם אותו דבר, זה גם רק אותו דבר. אבל האם אתה מבין שזה גם רק אותו דבר? לא, אז אתה שואל שאלה, שלא הבנת מה שאלת. זה כמו לשאול למה יש צמצום? זה כמו לשאול שאלה שלא הבנת את אחד הצדדים שלה. למשל?
למשל דוגמה עם אוכל, אני גם רוצה לאכול וגם לא רוצה. באותו מידה? באותו מידה. כדי להגיע לבנת הזה אני צריכה פרקל. אחר כך כאילו שזה לא יהיה באותה מידה. נכון. אבל אם זה... הוא שאל שאלה ספציפית, הוא שאל איך עובד מנגנון ההסתרה. במובן, עכשיו לשאול איך עובד מנגנון ההסתרה, זה בעצם בשאלה עצמה, תראו, כשיורד גשם בדוגמה, הוא לא שואל איך עובד מנגנון ההסתרה, למה? כרגע אתה עדיין לא שואל איך עובד מנגנון ההסתרה, למה? הוא לא חווה. כי אתה לא חווה שבאמת, אתה לא חווה באמת שברמת הפוטנציאל, הגשם יכול להיות בשום מקום, ואתה לא רואה כפעולה אלימה, את הירידת הגשם, כי ירידת הגשם זה גם כן שינוי של, של שני דברים שונים. נכון. כשיורד גשם, ובעצם יש לנו אינסוף פוטנציאל, שפתאום אחד מפוטנציאל מתממש. ובדיוק, זה בדיוק אותו שאלה. נכון. בסדר, אבל אם היית חווה את זה ברמה הזאת, אז לא היית שואל אותי על הרצון. אבל אני יכול לשאול את זה על כל דבר, לא רק על הגשם, אני יכול לשאול את זה על הברזל, על החול, על כל דבר, אתה יכול לשאול על משהו. לא, אבל למה... הכי קרוב לי. אבל זה לא נכון, זה לא הכי קרוב לך. למה לא? אתה תשים לב לצורה שקודם כל אני אשאל אותך עוד פעם, האם באמת אתה חווה את אותו עוצמת שאלה על כל דבר? האם באמת האמת היא שאתה חווה את השאלה הזאת על כל דבר? לא, האם באמת אתה רואה בקבוק, אתה אומר, אבל איך יש פה בקבוק? יכול להיות בקבוק, אבל ברמת הפוטנציאל יכול להיות בבקבוק, ולא יכול להיות בבקבוק, אז מה גורם לכך שיהיה בבקבוק? אתה שואל את זה גם על הבקבוק? אבל תמיד שאני אשאל... אתה שואל את זה, לא, ברור שאתה תמיד תשאל את זה על משהו אחד בסוף, ברור. אבל השאלה שלי לך, האם אתה מסוגל לחוות את אותו עוצמת שאלה, האם אתה לא, האם אתה מסוגל, האם אתה חווה את אותו עוצמת שאלה, למה לבקבוק? לא, כרגע עדיין לא. אז אתה לא באמת שואל את זה בשורש שלך. כי אם זה היה בשורש, אז גם היית אומר, אבל איך יכול להיות שיש פה בקבוק? אבל בפוטנציאל יכול להיות ולא, יכול להיות ויכול לא להיות. אז איך יש פה בקבוק? למה דווקא יש ולא אין? מי החליט שיש ולא אין ולא יש? נכון, כי זה אותו שאלה. יכול להיות פה פיל, אז למה אין פה פיל? לא אותו שאלה. אבל אם, אבל אז כבר היית מתקרב לתשובה. כאילו אם היית שואל את השאלה היותר קשה... למה אני חווה משהו? לכאורה הוא כרגע מוטרד לפעמים. עכשיו, אם הוא ייכנס יותר לעומק, הוא ישאל את השאלה בשורש, ועד השאלה תקיף אותך יותר, אז יהיה לך יותר רע, יותר צמצום, יותר קונפליקט. אבל אז אתה בסוף תגיע לפתרון, כי זה בעצם הפתרון. שיא הקונפליקט הוא הפתרון בכלל. שיא הקונפליקט הוא הפתרון? אבל שנייה. אם הוא מודע לזה שהוא חושב... אתם מציעים לך לסבול, אף פעם אל תסכימי, אלא אם כן הבטוחה שאין סבל יותר גדול מזה. אם הוא שואל את השאלה, והוא שואל אותה מהמקום של אני יודע שמה שאני רוצה, אני באותה מידה גם לא רוצה. זאת אומרת... אתה יודע את זה? שנייה, בספר הוא שואל, אוקיי? בספר, בספר. עכשיו, עצם הנקודת פתיחה שלו, הוא בספר מכוון את עצמו להגיע למצב הזה. הוא רואה את עצמו באותו נקודת הווה, נמצא בסיטואציה X, אבל הספר שלו מוביל אותו לסיטואציה Y, הוא פשוט הגיע לסיטואציה Y. זאת אומרת, איך שהוא פותח... בדיבור, זה המקום שהוא נמצא בו. המקום שאתה נמצא בו... זאת אומרת, אני עכשיו בסין, אז את בסין? כן. מבחינה רוחנית? כן. מבחינה רוחנית. כן. הלקוח שלך תגיד לך, כשהוא לא ירצה לשלם לך, תגיד לך, תגידי, שילמת לי, ותהיה במקום שהוא שילם לך. זה מספק אותך? שנייה. כשאת רעבה, את מוכנה להגיד, אני שבעה ולהיות שם? שנייה. כן או לא? אתה עולה עכשיו? אל תעבירי את זה אליי, אני לא רוצה לדבר על זה. מה זה הדיבור שלו מביא אותו לשם ברמה הרוחנית? מה זה ברמה הרוחנית? ברמה מציאותית, בסדר? ברמה מציאותית? כי אני בן אדם אומר שהוא בסין, חושב על סין, הוא נמצא בסין. ואת יכולה לחשוב על סין ולהיות בסין? כן. אוקיי, עכשיו נגיד שאת רעבה, מעכשיו אל תאכלי יותר. זה חוסך לך, תגידי אני שבעה, תחשבי על זה וזהו. בסדר, תחשבי על אופן. אוקיי, תנסי. אני שבעה. אוקיי, עכשיו כל דבר שאת רוצה בעקרון. שבעה. נגיד שאת רוצה עכשיו להגיע הביתה, תגיד אני בבית. כשאת רוצה לאכול, תגיד אני שבעה. אני בבית, אני רואה את הבית שלי, אני רואה את הדלת של הבית. השאלה אם את באמת, אז למה ללכת לשם? אני אפשר כן. למה בן אדם הולך לשם? כי באותו רגע הוא במצוקה. מצוקה, אבל הוא חושב שהוא בבית, איך הוא במצוקה? שנייה. נו. זה שיטה. יכול לצחות, לא משתום את זה. זו שיטה, תראה. אתה נגיד נמצא בסיטואציה... יש פרסומת כזאת על אחד שאומרים ברוך הבא לגיהנום, נכון?
אז מביאים לו המבורגר, אז הוא אומר, מה זה גיהנום? אז שמים לו את הרסן, אומרים לו, טוב, עכשיו קצת דמיין שאתה אוכל. זה גיהנום זה. נכון. נו. נכון. ולא, אבל תחשוב חזק כשאתה אוכל, אתה רואה את המבורגר, דמיין. לא, אבל אתה לא לוקח משהו שהוא ברמת הדמיון, אתה לוקח משהו שהוא ממשי, למשל. אה, שהוא כבר ממשי, אתה לא צריך לדמיין. אני מאוד רוצה לאכול את העוגת שוקולד, ואני יודעת שאחרי שאני אוכל אותה, אחרי שאני אוכל את העוגת שוקולד, אז תהיה לי קרץ קטנה, ואת זה אני לא רוצה, אוקיי? תדמיין שאין לך. אני רוצה ולא רוצה את העוגת שוקולד, אוקיי? עכשיו אני רוצה ולא רוצה את העוגת שוקולד? כל דבר אתה רוצה ולא רוצה. אני עכשיו רוצה ולא רוצה ברמת השכל, ברמת החוויה אני מאוד רוצה. ברמת השכל אני רוצה ולא רוצה, ברמת החוויה אני מאוד רוצה, אני מביאה את עצמי לרמת השכל, בסוף אני לא רוצה. אני רגע אחד רוצה להסביר מה ההבדל למה שהיא אמרה למה שאני אומר, אני רוצה לחדד את זה. לכאורה, מה אני שאלתי אותך? אני שאלתי אותך האם באמת כשאתה מכניס את היד לאש, לדוגמה, אני אגיד, אתה אומר, אני לא רוצה להכניס את היד לאש, אתה אומר, אני מאוד רוצה לנשום, אני אגיד, אני מאוד רוצה לצאת מהאש, האם באמת אתה בו זמנית חווה שאתה רוצה את שני הדברים באותו מידה? זה מה ששאלתי אותך, נכון? עכשיו, לכאורה, היא יכולה להגיד, כן, אני עומדת מול עוגה. אני מרגישה שאני רוצה ולא רוצה, אני נקעת בין הרוצה והלא רוצה. ובסוף אני מחליטה לאכול, ובסוף אני מחליטה לא לאכול. אז לכאורה, הנה, היא אומרת, כן, אני התחלתי ממקום של שווה. עברתי ללא שווה. נכון? לכאורה. אבל זה לא אותו דבר. למה? כי ברמת העיקרון, כל בן אדם יכול להגיד, וכל החלטה שלי אני רוצה ולא רוצה, ואם ניקח את העוגה, אז היא רוצה ולא רוצה באותו מידה. יש הרבה התלבטויות שזה נראה לך כמעט אותו דבר. אבל אני לא מדבר על אותו דבר כזה, כי נגיד לדוגמה שהיא עומדת מול העוגה ואני אגיד לה, אוקיי, את רוצה או לא רוצה? היא תגיד, אני גם רוצה וגם לא רוצה. אני אגיד לה, למה את רוצה? היא תביא לי רשימה. למה את לא רוצה? היא תביא לי רשימה אחרת. לדוגמה, אני רוצה לאכול עוגה כי זה טעים, אני לא רוצה לאכול עוגה כי זה משמין. נגיד. זה לא מדויק. לא, רגע, רגע, חכה. זה עדיין לא 50-50. נכון. 50-50 זה אומר ככה. אני רוצה לאכול עוגה כי זה טעים, אחת מהסיבות שאני לא רוצה לאכול עוגה כי זה טעים. אני לא רוצה לאכול עוגה כי זה משמין, אחת מהסיבות שאני רוצה לאכול עוגה כי זה משמין. זה 50-50%. זה באמת שווה. זאת אומרת שכל הסיבות שבגללם את רוצה, לדוגמה, אני לא רוצה לאכול את העוגה, כי אם אני אוכל את העוגה, אז יכול להיות שאני אהיה מנודה חברתית. אתה יודע מה אחת מהסיבות שאני רוצה לאכול את העוגה? כדי להיות מנודה חברתית. האם זה נקרא שווה, שבאמת את אותו שיקולים בדיוק יש לך לשני הצדדים? נגיד, אני לא רוצה לאכול את זה כי זה לא בריא, וזה יגרום לי למות ממחלה קשה. למה אני רוצה לאכול את זה? כי זה לא בריא וזה יגרום לי למות ממחלה קשה. עכשיו, זה נקרא שווה, שבדיוק את אותו יתרונות, תרכז אותו שם. שבדיוק לחשוב באופן שווה על שני הצדדים, זה אומר שבדיוק את אותו יתרונות שיש לך פה, יש לך פה. אתה מבין מה אני אומר? מה אתה מבין? עכשיו שווה הדברים והיתרונות, חסרונות אותו דבר בשביל זה. מה זאת אומרת יתרונות וחסרונות? לא כמותית, רגע, לא כמותית, אותו יתרונות וחסרונות. רגע, אני מחדד את זה. הכל שווה, זה לא רק שיש לי את אותו כמות, טוב, 50 סיבות פה, 50 סיבות שם, את אותו סיבות שיש לי פה, יש לי שם. כמו שאומר, אני משיכה ואין פליאה. מה? לא, ואז, רגע, כשאני שואל, אני שאלתי אותך, האם כשאתה עומד מול האש, האם אתה באמת מרגיש שווה? אמרת לי לא. עכשיו אני שואל אותה, כשאת עומדת מול עוגה, את מרגישה שווה? תגיד לי כן, כן, מרגישה שווה, אני גם רוצה, גם לא רוצה. שווה זה יותר מזה, שווה זה המקום שמבחינתה כל יתרון שיש באכילה הוא גם חיסרון. היתרון עצמו הוא חיסרון. וכל חיסרון שיש באכילה היא עצמה יתרון בכלל. אבל גם מרגיש שווה, זה עצמו גם כן, לפחות נראה לי כך. זה עצמו הסתרה, גם. של משהו אחר. כן. נכון. בסדר, אבל באופן יחסי צריך להסביר את זה עכשיו. לבד נדרה. מה אתה מרגיש שווה? אתה לא מרגיש שווה? אני מסביר לה, לא, שווה הכוונה שוויון. מה זה מרגיש שווה? אתה לא מרגיש שווה. אם זה שווה, אתה לא מרגיש שווה. הוא התחיל שאלה ספציפית. הוא אמר, אני מרגיש שזה שווה, אני לא יודע איך אני מחליט. אמרתי לה, אם באמת אתה מרגיש שזה שווה? אני בא לחדד שכשאני אומר להרגיש, אני בא לחדד שכשבן אדם להרגיש שווה, השתוות, זה לא רק להגיד, אוקיי, אז מלכתי פה 50 יתרונות, פה 50 חסרונות. לא.
שכל אחד מהחיסרון אתה גם רוצה אותו, וכל אחד מהיתרונות אתה גם לא רוצה אותו, ומאותו סיבור. בוא נגיד ניקח דוגמה. אז אם אתה מרגיש שווה, אז אין יחסית למשהו. זה כלום. נהנה. אז זה לא מי שווה, אין יחס למה דברים. להרגיש עצמו זה כבר לא שווה. הכל זה באופן יחסי, אני מסביר אותם. לא באופן יחסי, אם זה... באופן מוחלט משווה, אתה לא יודע שאתה קיים. בסדר? אני אומר באופן, אני אומר בדימוי, כי מה הוא מבין? אני אומר לו, אתה יודע, אתה לא יודע שאתה קיים, לא יודע מה אתה רוצה ממני. אני אומר משהו שגם הוא הבין, שכאשר אתה עומד ליד האש, אחד מהסיבות שאתה רוצה להכניס את היד לאש, זה בגלל שזה כואב. ובגלל שזה, למה אתה לא רוצה להכניס את היד לאש? איזה סיבות? כי זה כואב, כי זה סלירה, כי זה גורם לסבול, לעשות נכה, לעשות אומלל, דיכאון, פחד יפה. אתה צריך להגיע למצב שאחד מהסיבות שאתה רוצה להכניס את היד לאש, זה בגלל שזה עושה אותך אומלל, להכניס אותך לדיכאון, לשרוף אותך, יכאב לך, זה הסיבה שאתה רוצה להכניס את היד לאש. אם נגיד לך, אבל למה אתה לא רוצה להכניס את היד לאש? מה זאת אומרת? כי זה עושה לי טוב, יפה, אז אתה יודע למה אני לא רוצה, למה אני רוצה להכניס, למה אני לא רוצה להכניס את היד לאש? אתה צריך להגיד, אתה יודע למה אני רוצה להכניס את היד לאש? כי זה עושה לי טוב, כי זה עושה אותי שמח. את אותו יתרונות שיש פה, כאילו להגיע למצב שהרשימה של יתרונות והחסרונות היא זהה. ומשם להחליט. אני מבין מה שאתה אומר. עכשיו איך עושים כזה דבר? אבל אני מודע. עכשיו איך עושים כזה דבר? הנה, מלך התחילה. אתה בטוח בזה? אבל אני מוטה מלך התחילה. אתה לפני שנייה התחלת עליי. אתה לפני שנייה אמרת, אני מלך התחילה לא מוטה. לא, לא, לא. עכשיו אתה אומר, אבל אני מוטה מלך התחילה. אתה מטה את זה. אני אמרתי איך זה, כל זה אמרתי זה כך, איך. תקשיבו, אני עכשיו אסביר איך עושים את זה. לא אכפת לי, מה אני מסביר? איך בן אדם יכול להגיע למצב שעל כל פעולה, אני אומר לו, תרשום את היתרונות והחסרונות, והוא מביא את אותו דף. איך אפשר לעשות כזה דבר? תשובה, צריך הרבה יותר שכל. שכל, יש דבר קוראים לו שכל. ככל שיש יותר שכל, אתה מצליח לחשוב בצורה מניפולטיבית, לא הגיונית, עקומה, ישרה, מוזרה, עד כדי כך שכל יתרון, אתה מבין שהוא חיסרון, כל חיסרון, אתה מבין שהוא יתרון. עכשיו, אנשים חכמים, זה לא יעבוד להם. למה? כי אנשים חכמים אומרים, מה, אני טיפש? מה, אני חושב שיש דבר טוב בדבר רע, או דבר רע בדבר טוב? אני אומר, אתה חכם, אתה אין לך כניסה לגן עדן. אתה רוצה להיות בגן עדן, צריך לדבר יותר טיפש ממה שאתה. בפועל זה יותר חכם, בפועל זה יותר חכם, אבל לא משנה, אבל כאילו הכוונה, אם אתה חכם, זה עובד אחרת, אם אתה חושב שאתה חכם, אז אתה בבעיה. אם אתה לא מוכן להיות עוד יותר חכם, אם אתה נורא סומע, אני חכם אבל... כי כדי להיות יותר חכם, אתה בעצם צריך להודות שאתה טיפש. כדי להיות יותר חכם ממה שאתה, אתה בעצם צריך להגיד אני טיפש. כי מה זה להיות יותר חכם? להשיג עוד ידע, עוד ידע. זה כל פעם שאתה אומר, כן, הידע הזה נכון, זה אומר שאתה עד עכשיו היית טיפש. להגיד אני רוצה ללמוד משהו חדש, זה בעצם להגיד אני טיפש. לשבת עם עצמך ולהגיד אני חייב למצוא סיבה למה להיות חולה זה טוב. זה בעצם להגיד אני טיפש, כי אני לא מבין את זה. אבל זה בין, זה גם כזה... זה בעצם להגיד אני טיפש. אבל זה נמצא גם ככה. ומצד שני, אם אתה יושב עם עצמך ואומר, אני רוצה למצוא מה רע בלהיות בריא, זה לא מגיע להגיד שאתה טיפש, כי אתה לא מבין את זה עדיין. כאילו מנסה לגלות משהו שאתה עדיין לא יודע אותו. עכשיו, אז אם אתה אומר, לא, אני לא מוכן, אני חכם, ושאף אחד יעבוד עליי, להיות חולה זה טוב, להיות חולה זה רע, להיות בריא זה טוב, אבל מחר, אוקיי, אז תמשיך להיות בצמצום. אבל אם אתה רוצה להגיע למצב ששווה לגמרי, אז יש דרך ספציפית לקחת את השכל, קוראים לזה שכל, ולא אכפת לי מה יגידו, שכל קוראים לזה, ולשבת בשכל, למה טוב להיות, למה טוב ברע, מה רע בטוב. על כל דבר, עד שלא יהיה אפילו דבר רע אחד שאתה לא מוצא בו מה טוב, או דבר טוב אחד שאתה לא מוצא בו מה רע. ותעשה את זה בשכל, בסוף תרגיש את זה. כל זמן שאתה קשור לגוף ולרצון שלך לחיות, אתה לא יכול לעשות את זה. נכון, וכל זמן שאתה קשור לגוף ולרצון שלך לחיות, אתה לא יכול לעשות את זה, ולכן זה לא יעבוד לה. יפה, כן. נו, מה השאלה? מה שאתה אומר בעצם, שאם צץ לי... מה שאני אומר, מה שאתה חושב על מה שאני חושבת שאתה אומר, שאם צץ לי רצון, אז אני צריכה לבדוק... את לא צריכה כלום. שנייה, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, אוקיי? אותו רצון בדיוק. אבל זה למעשה, שנייה. את לא צריכה, את יכולה. בהנחה שאת רוצה, תגידי למה כך. כל מה להסביר לך, כי לא הבנת אותי. זה לא מה את צריכה, את לא צריכה כלום.
אם את אומרת, אני רוצה להחליט החלטות מתוך מקום שאני מרגישה שאני בוחרת בחירה חופשית מלאה. יש שני אנשים שמחליטים החלטה, יש מהם שמחליט החלטה מתוך מקום שאני חייב להחליט, מה לעשות? יש מהם, אני לא יכול, מה, אני יכולתי להחליט הפוך, לא יכולתי, לא עושה לי רע. יש מהם שאומר, אני רוצה להחליט החלטות מתוך מקום של בחירה חופשית מלאה. זה בדיוק. הבחירה חופשית מלאה, אתה באמת צריך להגיע למצב שבו הכל שווה בעיניך. אבל זה אשליה. מה אשליה? כל המשפט הזה הוא אשליה, אני אסביר לך למה. למה? כי אם אתה מלכתחילה צריך לשכנע את עצמך שאתה בבחירה חופשית מלאה, זה לא. אני אמרתי לשכנע את עצמך. אמרתי, אם אתה אומר שאתה רוצה להגיע למצב שבו תבחר בתור הרבשית מלאה, זה לא מסביר לך את הדרך. אבל זה גם משחק עם המוח, עם השכל, כאילו, כן. היא אומרת, אני אסביר מה את שואלת, אני אסביר מה היא שואלת, היא אומרת, אני אסביר מה היא שואלת, היא אומרת כזה דבר, ואת אומרת משהו נכון, יצא לך משהו נכון, תסתכלי, היא אומרת כזה דבר, היא אומרת, רגע, אז מה אתה אומר, שכל פעם שאני מרגישה צמצום, אני צריכה לשכנע את עצמי שזה אותו דבר, ואז לבחור, אז עוד פעם, אני צריכה לשכנע את עצמי שזה אותו דבר, זאת אומרת, אתה לא באמת חושב שזה אותו דבר, ולכן, זה עבוד לך באופן חלקי. אבל, אם את רוצה שזה יעבוד ב-100%, 100% שזה יעבוד, אז מה שאת צריכה לעשות זה לחפש מה האמת. במקום להגיד, אני עכשיו אקח רשימה ואמצא חסרונות ויתרונות אותו דבר, להגיד, לא מעניין אותי יותר כלום, לא אכפת לי אם זה טוב, לא אכפת לי אם זה רע, אני רוצה לדעת מה האמת. מה אני אעבור לחפש את האמת? רגע, שנייה, אני רגע רוצה להסביר, מה משהו נכון, היא אומרת, אני רוצה להסביר את הנקודה. שאם בסופו של דבר, לפני שאתה בוחר, אתה תנסה לשכנע את עצמך שזה אותו דבר, זה די לא בחירה חופשית מלאה, כי אתה כל מה צריך להתאמץ לשכנע את עצמך שזה אותו דבר, מתוך זה לבחור. מה עשינו בזה? אז התעייפת מכיוון אחר. אני מדבר על משהו, אני מדבר על מצב שבו את אומרת, אני רוצה לברר מה האמת. האם לדוגמה כסף זה טוב או רע? האם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה, אבל להיות בטוחה בזה ב-100%. לא ב... אני בטוחה 100%, זה התחרטתי. שום דבר. 100% סופי, סגור, שלנצח נצחים ובטוחה בזה. אחד הסיבות שאין לך מספיק כסף, היא כי את לא רוצה מספיק כסף. אחד הסיבות שאת לא רוצה מספיק כסף, זה כי את חושבת שהוא לא מספיק טוב. אם היית חושבת שכסף זה יותר טוב, הלך כל הכסף שבעולם היה שלך. כל מה שאת צריכה לעשות להיות שכל הכסף שבעולם יהיה על שמך, זה פשוט להבין... לבדוק מה האמת, ואם תגלי שכל מה שאת רוצה זה כסף, אז כל הכסף שבעולם יהיה שלך. זה מה שמרחיק אותך מהכסף, מהזוגיות, מה שזה לא יהיה, שאת לא בטוחה באמת שאת רוצה את זה. מה שאני בעצם בא להגיד זה פשוט לחפש מה האמת, ואם אתה ננעל על האמת, אז מעצמו אתה כבר בוחר בחירה חופשית. זאת אומרת, זה נכון שאם אתה מנסה לעשות מניפולציות, להגיד בוא אני אנסה לשכנע את עצמי שזה אותו דבר, בסדר, אז עובר לך במניפולציה. אבל אם אתה אומר, אני רוצה עכשיו לבדוק מה האמת, האם באמת זה אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. אבל 100%, לא שאין לך אפילו, אולי אני טועה, אולי אני מחר לחשוב אחרת, אולי כלום. שאתה 100% בטוח בזה, אם אתה עושה את זה, אז אתה מגיע באמת למקום שאתה באופן אוטומטי בוחר בחירה חופשית. זה לא שאתה מרגיש רע לך, אז אתה אומר, טוב, בוא ננסה לחשוב. לא, מלכתחילה זה שווה, עכשיו אתה בוחר. באופן אוטומטי אתה בוחר בחירה חופשית. כמו אלוהים, אלוהים צריך להתאמץ לבחור בחירה חופשית. הוא הראשון בשרשרת, הוא הראשון בשרשרת. אלוהים הוא הראשון בשרשרת, נכון? אז הוא לא צריך לשכנע את עצמו. שהוא, בדיפולט שלו, כשהוא עושה פעולה, זה מתוך המקום של האחד. זה בחירה. אה? יש פעולה בכלל. יש פעולה, אתה מדבר איתי, זה פעולה, מי עושה את זה? אלוהים, נכון? וזה מתוך אחד. מה שאני בא להגיד שלהיות אלוהים, כשם הספר, להיות אלוהים, הכוונה היא שאתה מלכתחילה מתחיל באחד.